יאללה, גו. טוב, הפעולה שלנו היה מסור דה אולש. מסור דה אולש כבסיס לכלל הריקוד. אחרי זה עשינו את הקיובן סירקל, המעגל הקובני, את הדמיון שלו, שזה אירופאה. ועשינו, זה השם סייטה, נכון? הדמיון היה השלישי שעשינו. עשינו את האירופאה. אירופאה מתקדמת, נתחיל. מסור דה אולש, אנחנו נלחמנו כדי שעשינו מיד את זה. אנחנו נמצא בסיס שלישי במקום. חמש, שש, שבע, כשכל פעם באחד, בחמש הבחורה עם כתף אליי. בכל מקרה, מצא ששתי הכתפיים שלנו אחת ליד השני. מעבר לזה, הפעולה עמדה, בשביל הפסור דולה, התקדמות, בצורה היא, אחד, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, אחד, שתיים, שלוש, חמש, שש. שהתקדמו אותי בשש ובשתיים מהבחורה, ככה זה התנועה קצת יותר אלגנטית. פירטנו על זה ומפרט עכשיו. כתוצאה מזה הפסור דה אולש נראה ככה, כשהבן נשאר מהמקום, הבחורה באמת מתקדמת בשש בעיקר. זה פסור דה אולש. הרעיון של פסור דה אולש, שמשמש לנו להבין את התנועה של צד לצד. צד אחד וצד שני. כשאנחנו יכולים לבסס על זה, נגיד לנו שיופלה 5, 7, 1, 2, 3, 1, צד. כל ההובלה היא צד לצד, שזה גם לתת לי את התשובה האמיתית, שהיא די פשוטה, התשובה שבאה בצד לצד אחד, למעלה. אין כאן שום משיכה דחופה, אין כאן שום הובלת קו. כל הצדדים, קנה לנטו, צריך לקנות סיפור, ניתן את הכל השפולה, כל הריפור, זאת הצורה שלו, צד לצד. משם, הבנו שמרגע שאתה עושה בלי לפינות את הצורה הזאת של צד לצד, אתה מגיע למצב בעצם כזה, מתחת הצד. אם אתה מגיע למצב כזה, זה אומר שאתה ישר במצב. ברגע שהבנו את זה, אפשר לראות שהקיום הזה יכול לשמש כבסיס לפרוט בפה. טוב. 1, 2, 3, טוב. שכאן נכנס לצורת הרופאה. 1, 2, 3, ו. 1, 2, 3, ו. 1, 2, 3, ו. זאת הרופאה המסוגלת, שזורים הרבה רועדות, ובסוף של כבן. 5, 6, 7, 1, אנחנו יכולים לראות את השלם סיאטה, ואתם נותנים את זה להרבה יותר הגיוני והרבה יותר סביר מאשר לעשות הבחורה ככה ולצפות שפשוט ידע להסתובב. זה לא מאוד סביר שהבחורה תשכן, כי עכשיו הבחורה לקבל את זה. כן, מאוד הגיוני שהיא פשוט תעשור. ההבדל היחיד למעשה בין סיאטה שכרגע לבין סיאטה שלומדים בדרך לבין רופאה, זה שברופאה נמצא את הים ויקנות. בסיאטה זה רק סירה, חזרה. ברגע שעושים את זה, המעגל מתחיל להיות מעגל נושם, כל המעגל נראה יותר טוב, צד לצד נכנס על הכללים להרבה יותר טובים, אבל נכון שוברי ידיים.